הקלטה. אז צהריים טובים, שלום יקרות, ואם יש פה יקרים, נראה שיש פה רק יקרות, אנחנו במפגש נוסף לחיזוק מערכת החיסון דרך הגת מודע, ובנושא שלנו השבוע הגשמת חלומות, נושא שלנו בכל יום ראשון הוא הגשמת חלומות לבינתיים, ואנחנו מתחילים, אני חושבת שנתחיל עם איזשהו איזון, מרגישה שאולי נתאסף. אז בואו נעשה את האיזון שלנו עם מים. הייתי רוצה. ואנחנו, כן, אנחנו מתופפים על קווי הקראטה, המאי הדק, ואנחנו משפשפים ידיים. עכשיו, אני אתמול התחלתי לשפשף ידיים בצורת עיגול, והרגשתי שזה יותר אנרגיה קצת אחרת. אז אפשר להתנסות מי שרוצים. והדבר הבא, יד אחת על הטבור, יד השנייה עיסוי למרידיאנים ראשיים ומחליפים. ועיסוי בתנוחי האוזניים, בהירות על הגילים, בשיער וכולי. כן, לפתוח את כפלי האוזניים, להרגיש את המערכת עצבית ככה נרגעת קצת טוב. אפשר לקחת את הזמן. כן? וכשאתם מרגישים שזה טוב, אפשר גם לעשות עיסוי מאחורי האוזן, אוזניים. אוקיי, אז אני בודקת שאנחנו מאוזנות, כולנו, כן. אוקיי, אז מה שנעשה זה ככה ניקח חצי דקה ונרשום את האנשים שאנחנו רוצים להוסיף אל הטיפוף. כל אחד פה, כל אחד מאיתנו מתופפת, מתופף על עצמה. כן? ואנחנו גם יכולים להכניס אל תוך התיקוף את הרשימת לבבות האישית שלנו. אפשר לכתוב רשימה כזאת ולשים אותם בתוך לבבות. אפשר לכתוב בצ'אט. אני אוסיף כמה אנשים בצ'אט היום. פשוט נכתוב שם פרטי ושם האם בלבד, ללא שם משפחה, נשמור על פרטיות של האנשים. Okay. המיוט משוחרר לפי דעתי. שחררתי את המיוטים. בואו נסתכל שוב. עכשיו זה אולי יותר משוחרר. אז אנחנו כותבים את רשימת האנשים, בשמחה, אנחנו כותבים את רשימת האנשים שלנו, ואני בינתיים אגיד שגם היום במפגש הזה, כמו במפגש שהיה בשבוע שעבר, אנחנו נתופף רק על שני נושאים ולא על שלושה, כדי שנוכל להעמיק. אני מרגישה שזו תחילת השנה, וזה הכי וטוב להעמיק. אז אנחנו בחלק הראשון, בעצם כל אחת תוכל לבחור בין פחד לכאב, כן? ולא נתופף את שניהם, ובחלק השני נתופף על חלומות. עכשיו, אם זה מתחבר לכם ויש לכם נושא מתוך החלום שיש בו כאב או פחד, אתם יכולים כבר להתחיל, כן, לאבד אותו, ואז לאבד משהו אחר בזמן החלום. ככה רעיון. כן? אז בואו נעשה את הרשימה הראשונה שלנו, ותבחרו או כאב או פחד, ותכתבו את כל, תלוי איזו רשימה בחרתם, תכתבו ברשימת כאבים, אם בחרתם כאב, את כל הכאבים, רגשיים ופיזיים, וליד כל כאב
תרשמו, תדרגו מ-0 עד 10 את מידת חומרת הכאב, או כמה הוא מפריע לכם בחיים, כמה מכאיב לכם. ואם זה פחד, אז גם כל סוג של פחד, מוסבר או לא מוסבר, מאנשים, מדברים, ממצבים, וגם שם לדרג, בסדר? כמה הפחד הוא דומיננטי ומפריע בחיים. ניקח דקה. יופי, אז אנחנו בעצם ניגש עכשיו אל החוברת של מערכת החיסון. כן, רגע אחד, אני רוצה להגיד אותה, ואני אשתף רגע אתכן. אוקיי, אז הנה אנחנו, ואני אפילו אעשה כך פול סקרין שיהיה יותר... אם להסתכל, דף ראשי, דברים. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בהיבטים, היבט ראשון, ואנחנו מנקים את המתח, את המתח, אני אומרת, את הכאב או את הפחד שבחרנו. אז היבט ראשון. האיבר הראשון, בהיבט הראשון, עד 6, לא, עד 9, כן. מערכת האור, לא, מערכת הנשימה, מערכת העיכול. מערכת העיכול, בואו נראה איזה איבר במערכת העיכול, יש לנו 9 סעיפים. עד 5, כן. עד 3, לא, האם זה 4? או, רגע, יש לי פה איזשהו סיבוב משמעותי. 4 או 5. 5, המאי הדק. אוקיי, אז המאי הדק, בואו נסתכל עליו לרגע. הוא ממשיך אחרי התריסריון. כן? יש פה עניין עם ספיגה. כן? ספיגה של חלבונים, של סוכרים. בקיצור, יש פה עניין עם ספיגה. אז אולי אפשר לחבר את זה לאותו כאב או פחד בנושא של ספיגה. כן? פירוק וספיגה. אני בודקת רגע עם הביוטנסור, בוא נראה האם הדבר המהותי פה זה הספיגה או הפירוק. ספיגה. אוקיי, אז בואו נראה איזה רגש יש לנו פה. אני רק רוצה לרשום לי מדיאק. בואו נבדוק איזה רגש ואיך זה מתחבר. דף אחד, לא, דף שתיים, כן. דף שתיים, נמצאתי לה. עד טור ג', כן. עד טור ב', לא, אז הטור ג', עד 16. כן, עד 8, לא, עד 14, כן, עד 12, לא, האם זה 13, לא, 14, מנודה, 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 בוא נראה, מי הוא המנודה? תראו אם זה, איך זה מתחבר לכם כבר, מה, איזה אסוציאציות, איזה אינטואיציה, מה זה אייכן, מה זה מעלה בכם, כן? כבר לפני שאנחנו בודקים מה זה ולמי זה שייך, כן? מנודה. בואו נבדוק האם זה מנודה או לא מנודה, האם זה מנודה כמו שזה או לא מנודה. אז זה מנודה, כמו שזה. עכשיו בואו נראה מי הוא המנודה, האם זה אנחנו,
או אחרים, תרצה מתחבר, או אחרים, או המצב, אז האם אנחנו אלו המנודים שמרגישים מנודים? כן. אנחנו חשים מנודים. עכשיו תשימו לב איך זה מתחבר לכם, האם זה חלק בכם, האם זו תחושה כללית, האם זה מול אנשים ספציפיים במצבים ספציפיים. ובואו לתופף, נקודת הטיפוף של מיידק זה כמו תחילת האיזון שלנו על קווי הקראטה, אז אפשר לתופף כך, ואפשר לתופף כך. אז אנחנו ביחד, מישהו צריך פה, רגע אחד לפני שאנחנו מתופפים את המנטרה, שירים יד, תרים יד? לא. אוקיי, אז אנחנו מתופפים, מתופפות יחד מנודה, במאי הדק, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. מי שרוצים, זה טוב לשתות מים, להזרים, ואני בודקת אם יש לנו רגש נוסף במאי הדק. יש לנו רגש נוסף במאי הדק. תקשיבו, מאי הדק זה משהו מאוד עמוק במערכת העיכול לפני המאי הגס, שזה החלק אפילו יותר עמוק. כן? יש פה עניין עם, בגוף נפש, יש פה עניין עם אהבה, כן? עם היכולת להרגיש אהובים, כן? יש שיבוש בשידור, מישהו, אתם שומעים אותי? חברות, שומעת אותי טוב? רונית, אולי... שומעים את... מצוין. אוקיי, שומעים מצוין, הכל מצוין. טוב. אוקיי, רונית, תבדקי, אולי יש משהו... אצלי נראה שהמחובר. אז תבדקי... אצלי טיפה משובש, טיפה. אוקיי, מעניין. יכול להיות שיש משהו בכלל ברשת הרצית. ואז זה משפיע, בסדר? אז שוב, מאי הדק מחובר לאהבה, ליכולת שלנו להרגיש אהובים, נאהבים, לסמוך על אנשים אחרים, בסדר? לספוג, תחשבו על לספוג, היכולת לספוג אהבה, או, לא, או שלא מצליחים להרגיש ולספוג את האהבה הזאת. עכשיו בואו נוציא עוד רגע שאני משתפת אתכם שוב. רגש, בואו נראה באיזה דף הרגש. האם הוא בדף ראשון, האם הוא בדף שני, אז הוא בדף שלישי. עד, תכף אני אגדיל, עד טור ג' לא, טור ד' כן, עד 16 לא, עד 24 כן, עד 22 כן, עד 19, כן, עד 18, כן, 17, האם זה 17 או 18? עוד פעם, האם זה 17? לא, 8, האם זה רגוע? כן. רואים? רגע, בואו נגדיל ונראה שזה באמת רגוע. רגוע. אני חוזרת, ואני בודקת האם זה רגוע או לא רגוע. האם זה רגוע? לא רגוע. לא רגוע. בואו נבדוק מי הוא הלא רגוע, האם אנחנו לא רגועים? לא. האם האחרים לא רגועים? לא. האם המצב לא רגוע? משהו במצב לא רגוע. אוקיי? תראו איך זה מתחבר לכם לכאב או לפחד או לתחושה. פנימית שלכם, שהמצב מעורר בכם, או הצורך להימצא במצבים מסוימים או במצב מסוים. בואו נתופף שוב, אנחנו במאי דק, לא רגוע, במאי הדק, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. לוק מים. ואני בודקת אם יש לנו רגש נוסף, האם יש לנו רגש נוסף? לא. האם יש לנו איבר נוסף במאי הדק? לא. האם יש, סליחה, האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון? לא.
האם יש לנו היבט נוסף? כמובן שכן, ואנחנו גם נלך עכשיו אל ההיבט השני, כי אנחנו מעמיקים פה היום. שייר סקרין, ואני צריכה את הדף הראשי. איזה היבט שני של כאב או פחד? היבט השני של מה שהתחלתם, מה שהתחלתי איתו, אם זה הכאב זה הכאב, אם זה הפחד זה הפחד. בסדר? מה שהתחלתי איתו זה ההיבט השני שלו. אוקיי, אז עד שש לא, עד תשע לא, עשר מערכת החיסון המולדת, כן. מערכת החיסון המולדת. בואו נראה מה, יש לנו פה שמונה סעיפים, עד ארבע, כן, עד שתיים, לא, עד שלוש, האם זה שלוש או ארבע? שלוש. בזופילים. בואו נראה מה הם הבזופילים. איפה אתם? אוקיי, זה חלק, אחוז, בין חצי לאחוז מכלל התאים הלבנים, יש כל מיני סוגים, והם אחראים על התגובה דלקתית ואלרגית. זאת אומרת, שהם מעודדים, כשיש תגובה אלרגית, כן? אז הם מעודדים את ה... סליחה, יש תגובה דלקתית. הבנתי. יש פה איזה משהו, הם דומים לבזופילים, לדנטריטים. תגובה, אני בודקת רק אם זה קשור לתגובה הדלקתית או לאלרגיה, ספציפית לדלקתית. ספציפית לדלקתית. כן, זה טוב, זה עוזר לנו להתמקד, להבין האם זה מה שמעורר אצלנו תגובה דלקתית, האם זה תגובה דלקתית שמתעוררת מתוכנו, האם זה משהו חיצוני, לא, זה משהו מתוכנו, אוקיי? אז זה משהו מתוכנו. עכשיו, הבזופילים, המערכת המולדת היא מערכת באופן עקרוני שמה שהיא עושה זה היא פוגעת בכל מה שיש, כל דבר. בגלל זה היא לא כמו המערכת הנרכשת, סליחה שנייה, יש לי כמה דברים שאני רוצה להגיד ואני מסתדרת אותם בראש. אז התגובה, המערכת המולדת היא בעצם מערכת שמגיבה כלפי כל דבר. כן? ומערכת הנרכשת היא ספציפית, כן? ולכן לפעמים כשמשהו מחובר יותר בכלל, באופן עקרוני, אני אחזור עליכם לרגע, משהו מחובר אלינו למערכת חיסון מולדת, זה אומר שיש שם משהו יותר שורשי, כן? ובתחושה שלי, כן? זה דברים שהם כמו... שיש לנו כבר, זה כמו כפתור שנלחץ לנו, כן? יש לנו כבר תגובה אוטומטית, כן? משהו, יש הרבה דברים, זה כמו דפוס ענף ודפוס ענפים, כן? שיש לנו ממש דפוס שם, שמשהו כבר מקפיץ אותנו, מעורר אותנו, ואנחנו באוטומט, כבר מעורר בנו גם דלקתיות וגם וכו' וכו'. כן? זה לא ספציפי. הנרכשת, רונית כותבת לנו, הנרכשת דוחרת. נכון, הנרכשת דוחרת, המולדת היא יותר תגובתית. תחשבו, זה כזה קצת כמו תינוק שמשהו רגיש לו כל כך והוא מקפיץ אותו. כן, תראו איך זה מתחבר לכם, זה ממש טוב לנקות ספציפית מהמולדת. מה אמרת על המולדת? מה בעצם המולדת? מה השאלה תרצה? המולדת, הנרכשת זוכרת והמולדת, מה היא? בואי אני אראה לכם. המולדת מגיבה, היא מגיבה. כן, היא יותר, היא תגובתית, כן, לכל איום, אתם רואים? היא מגיבה במהירות לכל איום. יש אמנם תגובה מהירה, אבל הכל מרגיש, לפעמים כל דבר כבר מרגיש כמו איום. אם אנחנו לוקחים את זה למקום, למטאפורה, למקום הרגשי יותר, כן? אז בעצם שניהם עובדים ביחד כל הזמן. אחד זוכר ואחד מגיב. לא, זה, קודם כל, כן, מערכת החיסון שלנו זה מערכת החיסון, כן? אבל יש סיבה למה דווקא המולדת
יש בה משהו ספציפית לנקות, ולא הזוכרת, ולא הנרכשת. כן, הנרכשת זה בהמשך החיים. זה דברים שקורים לנו בהמשך החיים. בואו נמצא. המולדת זה מהרגע הראשון היא מגיבה? בטח, אנחנו נולדים עם מערכת חיסון בסיסית בתוכנו, כן? שהתפקיד שלה זה להגיב לכל מיני דברים שקורים לנו, כן? כך הגוף שלנו הולך ולומד שיש עוד חיידקים ועוד דברים ביקום שצריך להגיב עליהם, והוא משתכלל ולכן מתחזק את מערכת החיסון. כן, תינוקות הם יותר רגישים לכל מיני דברים שמגיעים אליהם. יש שם משהו יותר רך כזה. בואו נראה. אבל תסתכלו, תיקחו את זה למקום של התחושה, תרצה, בסדר? אנחנו פחות נכנסים פה לרפואה המערבית, בסדר? יותר למקום של התחושה. כן, כן. אז אני בודקת איפה נמצא הרגע שלנו, האם בדף הראשון? כן. האם עד טור ג' לא. טור ד' כן. עד 16? האם, עוד פעם, האם עד 16? לא. עד 24? כן. עד 23? לא. אז 24? בטור ד' חשוב. רואים פה 24 בטור ד' חשוב או לא חשוב? ומי חשוב? בוא נראה. רק רושמת לי, שוב. בואו נראה, האם זה חשוב? לא חשוב. לא חשוב. בואו נראה מי הלא חשוב. האם אנחנו הלא חשובים? כן. אנחנו מרגישים לא חשובים? לא חשובה, אם זה, כן? לא חשובה או לא... שימו לב בהקשר של הכאב או של הפחד, איך זה מתחבר לכם. ועולה לי גם, כשאנחנו מרגישים לא חשובים, בהקשר לתגובה דלקתית, כן? איך זה משהו מתוכנו, שהוא כמו מתלקח, כן? שאנחנו מרגישים לא ראויים או לא חשובים, שאין לנו מקום, כן? שימו לב איך זה מתחבר לכם. אז אנחנו מתופפים, אבל זופים למתחת לכתפיים, לא חשובה או לא חשוב, בבזופילים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אני בודקת אם יש לנו רגש נוסף, לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השני, לא. האם בזמן שלנו נעבור להיבט שלישי? כן. אז נעבור לעוד היבט. ההיבטים יצאו קצרים וממוקדים. כל היבט, מי שפה פעם ראשונה, כל היבט הוא בעצם מתייחס לאיזשהו פן או זווית באותו כאב או באותו פחד. בסדר? אז אני משתפת ונוציא פה עוד דבר להיבט השלישי. בואו נראה איזה עבר, עד שש, לא, עד תשע, כן, האם במערכת האור לא, במערכת הנשימה. בואו נראה מה במערכת הנשימה, נושיבה סעיפים, עד ארבע, לא, עד שש, כן, עד חמש, לא, שרעפת. שרעפת אתם מכירים, הטיפוף הוא מתחת לחזה, כן? שרעפת היא השריר, שעולה ויורד, כן? שיש לו תפקיד חשוב, היא גם בנשימה, אבל גם בעיכול, כן? יוצרת איזשהו לחץ, ועוזרת גם לעיכול וליציאות, בסדר? אז תרעפת. תרעפת היא גם מרכז אנרגטי מאוד מאוד משמעותי, מחוברת, דיברנו על זה ושיתפתי אתכם בשקופית, היא מחוברת לרצון שלנו בהיבטים הרוחניים, ליכולת שלנו, רגע, אני חוזרת אליכם, ברגע לסרעפת, כשאנחנו מרגישים לפעמים כמו אגרוף לבטן, אז זה באזור של הסרעפת, כן? יש פה עניין עם לסמוך, עם להצליח להיות יצירתיים ולבטא את עצמנו,
תראו איך זה מתחבר, הרעפק. יש עוד הרבה דברים להגיד, אבל כן, נתקדם. רגשות, שוב אנחנו בודקים באיזה דף אנחנו. האם אנחנו בדף ראשון, לא, בדף שני? כן. אז אני עוברת לדף שני. בואו נראה באיזה טור. עד טור ג', כן. עד טור ב', לא. עד 16 בטור ג', כן. עד 8 בטור ג', כן. עד 4 בטור ג', לא. עד 7 בטור ג', לא. אז 8 מלבב. מלבב, אילו רגשות יוצאים לנו היום. מלבב, בואו נראה אם זה מלבב או לא מלבב. זה מלבב עם שתי ב', מלבב, כמו לביבה או כמו בלוביה, ותלבבהו. אתם מכירים את זה? זוכרים את זה? לבלוב, לא? לבלוב. גם לבלוב, נכון. לבלוב, צומח. מהלב. מפתח, כן. זה כמו בוהה כזה. לא בוהה, אלא מלבב. משהו שהוא מהלב. כן? אבל בואו נראה קודם כך, תזכרו שאנחנו פה מדברים על ההיבט, אמנם זאת מילה נורא יפה ומלבבת, אך ההיבט שאנחנו פה משחררות, משחררים, זה היבט, זה החלק הפחות נעים של פה, אז בואו נראה מי ומה, ואז נוכל גם קצת יותר לבין. האם זה מלבב, לא מלבב, כן? עכשיו, לא מלבב זה לא אומר ההפך ממלבב, זה גם יכול להיות דברים אחרים. בואו נראה מי זה, ואז יהיה לנו יותר קל. האם אנחנו הלא מלבבים? לא. האם אנחנו מרגישים שאחרים? כן. לא מלבבים. אז כן, אז אמנם זאת מילה יפה כשעצמה, אבל כשהחוויה היא שאחרים לא מלבבים כלפיי, או בכלל לא מלבבים, זה כבר פחותים. אז תראו, יכול להיות שזה בן אדם ספציפי, יכול להיות שזה קבוצה של אנשים, או זאת החוויה בכלל בעולם. אנחנו מתופפים מתחת לחזה, מתופפות מתחת לחזה, לא מלבב, בשרעפת, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. שלוק, מים. מה זה אומר מתחת לחזה? איפה זה בדיוק המקום? ממש על הפס של החזה. כן? ממש על הפס של החזה. אני בודקת האם יש לנו רגש נוסף, לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השלישי בנושא שלנו? לא. אז סיימנו את הנושא הראשון שלנו. בואו כל אחת תחזור, בואו נחזור אל הנושא, אל הכאב או אל הפחד, ותראו איך זה מרגיש לכם עכשיו. האם זה באותה רמת מתח או באותו רמת כאב או באותו רמת פחד? תראו עם עצמכם איך זה מרגיש לכם, האם משהו השתנה? האם משהו השתנה בשאר הרשימה בכלל? מעניין. אוקיי, מצוין. אז מה שנעשה עכשיו, ונעבור לחלק השני שלנו, ונתמקד בהגשמת חלומות. ודבר ראשון שנעשה, זה נעשה רשימה, נערוך רשימה. אם יש לכם נושא שעבדתם איתו עוד מפעמים קודמות ואתן רוצות להמשיך לעבוד איתו, זה נפלא. זה טוב להמשיך ולהעמיק אם זה נושא שהוא מבקש עוד ועוד. ואם לא, אז נושא אחר. בואו בכל מקרה, אתם יכולות לשים ברשימה הזאת עוד נושאים שיכול להיות שיקבלו ככה, עוד דברים יפלו. ויעזרו גם לקדם דברים אחרים. ליד כל
חלום אפשר לדרג מ-0 עד 10 את מידת התחושה של הפספוס והוויתור שהוא לא הוגשם. כן, כל דבר יכול להיות גם חלום. יכול להיות שגם אם זה חלום שאתן עובדות עליו, אז ופרקתם אותו, יכול להיות שיש סעיף בתוך החלום שאתם רוצות לנקות אותו היום. כן? תכף אנחנו גם נדבר על להקשיב, על הקול הפנימי, ונחבר אותו גם, נעצים אותו קצת היום. Okay. אז אני רוצה לשתף אתכם תוך כדי, אתם יכולות להמשיך גם בלכתוב, אני רוצה לשתף תוך כדי במשהו שהרגשתי שיהיה נכון להביא אותו היום, ככה למקד אותו, אני יודעת שאנחנו ככה כל פעם נוגעות בעוד משהו, בעוד איזשהו היבט, והיום חשבתי, אני אשתף אתכם, ותוכלו להסתכל. בואו נעשה view full screen. כן? והיום, מה שחשבתי זה להתמקד במהות הזאת של האפשרות, של היכולת להקשיב אל הקול הפנימי בהקשר של החלומות שלנו. כן? ומה שעשיתי זה לקחתי את התדר של פרחי בח, של סטרטו, בואו נסתכל עליו קצת, גם בהיבט כאילו שלילי שלו, של מה שמנקים, וגם בהיבט החיובי שלו, כן? ואפשר לראות איפה בתוך החלום, החלומות שלנו, יש לנו ספקות ולבטים, איפה אנחנו מאססים ולא בטוחים בעצמנו, אולי קשה לנו לקבל החלטות, אנחנו מפחדים לטעות, אנחנו מרגישים שאנחנו אולי לא מתמצאים מספיק, כן? או לא מסתדרים, כן? אולי אנחנו מרגישים שקשה לנו לדעת מה נכון לנו ומה לא נכון לנו. אולי אנחנו חשים שאנחנו עושים איזשהו צעד אחד קדימה, ואז פתאום יש רגרסיה, כן? שימו לב שהכל זאת חוויות פנימיות שלנו, כן? ואנחנו, טוב לנו לזכור שאנחנו תמיד יכולים להתקדם כשאנחנו שמים את האצבע על מה מעכב אותנו ומה מפריע לנו, כן? לפעמים אנחנו צריכים ודאות. בלי שיש לי ודאות, אני לא רוצה לעשות צעד, כן? זה גם יכול לעכב אותי, וזה מפריע לי לפעמים להקשיב לאינטואיציה שלי ולקול הפנימי, כן? לפעמים יש מקומות שאני לא סומכת על עצמי, או שאני סומכת רק על דעה של אחרים. לפעמים, למשל, למדנו לסמוך רק על רופאים, או רק על אנשי מקצוע עם תארים, ואנחנו לא לפעמים חושבים שאנחנו, מה שאנחנו מרגישים הוא לגיטימי או רלוונטי, או שאנחנו יכולים להביא את זה בכלל. כן? לפעמים אנחנו בוחנים בצורה ממש לפרטי פרטים, עוסקים בפרטים בכל החלטה, ולא מגיעים לאיזושהי מסקנה, איזה צעד נכון לנו לעשות. לפעמים יכול להיות שיש מי שמחליט ומתחרט, מחליט ומתחרט, מחליט ומתחרט. אז כל הזמן יש פה איזשהו כמו נסיגה, או, כן? וגם קצת ייאוש ותסכול, כי יש איזשהו פחד אולי או חשש לבחור. כן? לפעמים יש לנו תחושה, או לפעמים יש לנו אולי איזשהו משהו שהוא עקבי כזה, שאנחנו לא מבינים, או לא מגיבים במקום ובזמן הנכון. יש לנו תחושה שאנחנו תמיד מפספסים את המומנטום, מכירות את זה? תמיד אנחנו מפספסות את המומנטום. לפעמים
אפילו כשאנחנו טובות במשהו, אפילו שאנחנו יודעות ובקיאות, יש איזה שהן ספקות כל הזמן, זה דברים, יכולה להגיד לכם, גם מגיעים מהילדות, אם אחד ההורים היה כל הזמן ספקן כלפינו או כלפי עצמו, אז אולי ספגנו את זה. לפעמים אנחנו כל הזמן רוצים להתייעץ ולשאול ולהתייעץ ולשאול, ולא סומכים שוב על הקול הפנימי. אז זה ככה בגדול וברחב על איך זה מתחבר לנו לחלום שלנו. תראו איך זה מהדהד בכם, אולי יש פה איזה משהו שאתם רוצים פתאום לעבוד עליו בתוך החלום, ואולי גם בכלל לשים את keep it in mind, כמו שאומרים. ובחיובי שלו, זאת אומרת, במקום שאנחנו כן מצליחים לסמוך על עצמנו, על האינטואיציה שבנו, ולהרגיש בטוחים ולדעת מה נכון לנו ומה לא נכון לנו גם, וגם יש לנו את היכולת לאזור אומץ, ואפילו לקבל החלטות ברגע, או לקבל החלטות, ולהרגיש שאנחנו שלמים עם מה שבחרנו. גם אם טעינו, עדיין אנחנו שלמים ואנחנו לא מתעכבים וממשיכים הלאה לבחור עוד דברים יותר מדויקים. בסדר? יש איזשהו ככה סיעור מוחות פנימי? אפשר עוד לחזור, כי אני רוצה לגמור לכתוב את זה. תרצה בסוף, בסדר? כי אני רוצה שנתקדם, יש לנו ככה ממש, עוד... ממש, יש עוד, ממש, עוד, עוד שורה אחת, זהו. עוד שורה? בסדר. ממש, כן, סיימתי, עשיתי את זה מהר. סבבה, כל הכבוד. אז בינתיים, תשימו את הנושא שלכם ככה בצורה אינטואיטיבית, אם יש לכם נושא אז יופי, ואם לא, אז בצורה אינטואיטיבית מתוך כל הרשימה ובהקשר למה שדיברנו עכשיו, תראו מה קופץ לכם, תבחרו. בסדר? מה הכי מדליק אתכן עכשיו לעבוד עליו? מה הכי בוער? בסדר? ותרצה, סיימת יקרה. כן, וזה בדיוק היה מה שהייתי צריכה. אז אנחנו עוברות לחוברת הראשית שלנו, של המאסטר טאפינג. רגע, אני רוצה להביא אותה. יופי. כן, בדיוק גם אתמול... בדיוק אתמול הייתי באיזשהו מקום מסוים, וגם חשבתי על החלום שלי, שאני רוצה, כאילו, פעם לא הייתי חושבת מה אני הייתי, ובדקתי שם, שהייתי במקום הזה, באמת אם החלום מתאים לי להיות שם, לא מתאים לי, ממש עשיתי תמונה שם, עשיתי ממש סקר בתוך המקום הזה אתמול. מדהים, זה נפלא שפתאום זה הגיע אליי. זה מדהים, תראו איזה יופי. כן, איך מגיבים אליי בחלום, אם יהיה לי טוב שמה, לא יהיה לי טוב שמה. ואז ראיתי את התלות שלי, וממש, ואני לא רוצה להיות, לא. איזה יופי. לא מתאים לי להיות בחלום הזה. כאילו, אני רוצה משהו אחר. הבנתי. יופי. טוב מאוד. זאת אומרת, את החלום שאני מחכה לו, יש, זאת אומרת, יש חלום אחד שאני מחכה, אבל איך שאני אשתמש בו, המקום הזה לא מתאים לי. צריך משהו אחר. דיוק. כן. משהו שיותר מתאים לי. זאת אומרת, אם אני אעשה את החלום הזה, זה עוד ללכת אחורה. אם אני אעשה חלום חדש, אז אני רוצה ללכת קדימה. אוקיי. תודה, תרצה. אז אני משתפת אתכן פה בחוברת, אברי גוף. יש לנו פה, כמו שאתם רואות, אברי גוף נוספים מאשר מערכת החיסון. ואנחנו הולכות אל ההיבט, אני אומרת הולכות, אנחנו רוב נשים, הולכות אל ההיבט הראשון בחלום. בסדר? אני בודקת, האם אנחנו... תרצה, תוכלי לסגור את המיקרופון, יקרה. בסדר. האם אנחנו בצד הימני, בצד השמאלי? האם בפלג גוף אמצעי? כן. עד חמש? כן. לא. עד חמש? רגע, איזון קטן. אוקיי, שוב. אנחנו בפלג גוף אמצעי? כן. עד חמש? לא. עד תשע, לא.
עשר בידיים. מקסים, בידיים. יש לנו פה דברים רבים שקשורים, רגע אחד, זה כבר רגע, אנחנו, בידיים יש לנו 32 חלקים, ספציפית במאסטר טאפינג, אני בודקת איזה איבר. עד 16, כן, עד 8, לא. עד 14, כן, עד 12, לא, אז זה או 13 או 14. 13, שרירי כף היד, כן? אני בודקת איזה, אם זה שתי הידיים או לא, הטיפוף שלנו הוא בפנים פרק כף היד, כן? אני אוהבת לטופף על שניהם, רגע, על שניהם, וגם רק על אחת. אני בודקת האם זה בשרירי כפות שתי הידיים, כן. אוקיי? אז אנחנו בשרירי כפות הידיים. ואני בודקת עכשיו מה אנחנו מתקפים. חוברת תמר. אנחנו בחוברת הזאת נעבוד כרגע עם תדרים ומחשבות. האם אנחנו מתקפים פה תדר, אז מחשבה. תכף אני אגדיל. אני אבחר בין שמונת הדפים. עד ארבע, כן. עד שתיים, כן. עד אחת, אז עמוד אחד, כן. טור א', לא, טור ב', כן, עד 16, כן, עד 8, כן, משתולל הביוטנסור, אוקיי, עד 8, כן, עד 4, כן, עד 2, כן, האם זה 1, אדם שלוקח סיכונים, או 2, אני אוהב את מה שאני רואה במראה, כן, אני אוהב, אוהבת את מה שאני רואה במראה. אני כותבת את זה רק רגע. ובואו, אני חוזרת אליכם. ובואו, אני בודקת האם זה אני אוהב או לא. האם זה אני כמו שזה, אני אוהב את מה שאני רואה במראה או לא. אז זה כמו שזה. אבל גם בהיבט הזה, תכף נראה מי זה זה שאוהב, גם כשאנחנו אומרים את המחשבה הזאת, כן? עדיין יש פה משהו לנקות. בואו נראה מי. האם זה אנחנו אלו שרואים את מה שאוהבים במראה? לא. האם האחרים אוהבים את מה שרואים? אוקיי. אז פה נעוץ בעצם העניין. אנחנו מרגישים שאחרים אוהבים את מה שהם רואים במראה, כן? זה יכול להיות כל מראה, זה לא חייב להיות רק מראת הפנים, כן? זה יכול להיות גם את הפעולות שאנחנו בוחרים לעשות, כן? או בוחרות לעשות. בהקשר של אחרים אוהבים אותנו, או שהם אוהבים את עצמם? אוהבים את עצמם. הם אוהבים את מה שהם רואים במראה. עכשיו, מדובר פה על שרירי כפות הידיים, על עשייה. אז יכול להיות שזה מדובר פה על עשייה. הם אוהבים, אנחנו שמים לב שהאנשים אוהבים את מה שהם עושים, ואולי לנו, אנחנו לא מתחברים לזה, אנחנו פחות אוהבים את מה שאנחנו עושים, קשה לנו עם מה שאנחנו עושים. כן, יש פה איזשהו עניין, אנחנו מרגישים שאנחנו לא מספיק טובים או מפספסים. בואו נתופף את זה. כן, בין אם הבנו את ההקשר של ה... אני מרגישה שהם לא אוהבים את העשייה, אני מרגישה שהם לא אוהבים את העשייה שלי, אפילו שהיא טובה. שנייה, תרצה. זה לא זה לא שהם אוהבים, לא אוהבים את העשייה שלך, והאנשים האחרים אוהבים את מה שהם רואים במראה שלהם. את מבינה? אז לא, זה מה שמתקשה, שהם לא רואים, הם בתוך עצמם. אוקיי, אוקיי, בסדר, אני מבינה אותך. בואו נתופף, הבנתי אותך למה התכוונת. רגע, סליחה, קרן? כן, סיגלית. כן, אני בעצם מבינה שבעצם כל מה שאנחנו בודקים של השיוך, אז זה קשור אלינו. אז זה בעצם, אני מרגישה שהם, שהאחרים, הם חושבים שאני אוהבת את מה שאני עושה. בעצם שם אני חושבת את העניין?
האחרים, קודם כל, החלק הראשון של מה שאמרת, הוא מדויק. זה תמיד הרגשות והתחושות שלנו. זה תמיד מה שאנחנו... קשור אלינו. כן, זה תמיד מה שאנחנו מרגישים לגבי עצמנו, או לגבי אחרים, או לגבי המצב. זה לא אומר שהם באמת כאלה, או המצב באמת כזה, זה אומר שאנחנו מרגישים, חווים, חשים, מרגישים ממש שמשהו פה הוא ככה וככה. עכשיו, לגבי המשפט, האנשים האחרים, הם אוהבים את מה שהם רואים במראה. אנחנו מרגישים שאנשים אחרים אוהבים את מה שהם, את מה שהם עושים, או את מה שהם יוצרים, כן? ותראו מה זה... איפה כאן הקשר? אז איפה הקשר שלנו מול הדבר הזה? איפה הקשר שלנו? אני רואה כאילו, לא, כן, אני רואה שאת בעצם מתייחסת אליהם, ולא איפה אני בסיפור. בדיוק, כי אנחנו מתמקדים, יש בנו חלק, או יש בנו איזה משהו שמתמקד באיך טוב לאחרים, באיך אנשים נראים, או מה הם עושים, איך הם מצליחים, כן? השוואות, עושים השוואות. זה גם השוואות, כן? יש פה גם עניין של השוואות, וגם אולי עניין של תסכול, או אפילו עולה לי המילה, אנחנו מרגישים קצת מסכנים אולי, שאנחנו לא מצליחים לראות את עצמנו במראה ולאהוב את מה שיש. ברמת העשייה, אנחנו בכפות, בשרירי כפות הידיים, הכפות ידיים זה החלק שנותן, נותן לעצמנו, כן? יש פה משהו. זה לא רק כל הזמן. סיפק. כן. אני מבינה את זה בצורה שזה בדיוק כמו שאת אומרת, זה נכון, זה הרגשות שלנו, וברגע שהאחר אוהב את מה שהוא עושה, אז אנחנו מרגישים בתחושה שלנו שאנחנו לא אוהבים, שאנחנו לא מגיעים להישג של האחר, שאנחנו לא מסוגלים, לא מסוגלים לעשות את מה שהאחר כן עושה. יפה. בבקשה, הנה עוד. אז רגע, אז עכשיו שאנחנו מתופפים, אנחנו משחררים את הרגש הזה שלנו. נכון. כן, את התחושה, את התחושה הזאת, את הרגש, את התחושה. אוקיי. בסדר? זה בעצם פה נמצא קונפליקט, זה בעצם קונפליקט אפשר לקרוא לזה. תמיד קונפליקט. כל מה שאנחנו מנקות פה זה קונפליקט פנימי. אז בעצם אנחנו מנקים את, בעצם מה צריך להבין פה שאנחנו מנקים את הקונפליקט בין העשייה שלנו לעשייה שלהם. נכון? בעצם זה אנחנו הפרדה. קונפליקט שלנו. בנוגע לאיך שאנחנו מרגישות וחשות וחובות את החיים. לא קשור לאחרים, אחרים זה רק... לא, אבל אנחנו אומרים את זה, אנשים אחרים, אז אנחנו צריכים לשחרר פה את הקונפליקט. הפנימי, את איך שאנחנו מרגישים. כמו שאסתי אמרה, אנחנו מרגישים שאחרים מצליחים ואנחנו לא. לא, אז זה הקונפליקט, או, זאת הנקודה. נגיד, כן, אפשר לתמצת, אבל תרצה, תקחי את זה, לתחושה הפנימית שלך, בסדר? כן, כן, כן. עכשיו אני, כן, עכשיו נהיה לי ברור. יופי. אז אנחנו מתופפות? כפות הידיים, אפשר שוב כך לתופף, על כף אחת, אפשר על שתיהן. אני אוהב את מה שאני רואה במראה, בשרירי כפות הידיים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם. מלא ועמוק. אמן. לא היינו צריכים להגיד שהם אוהבים את מה שהם רואים במראה? הילה. לא, אנחנו צריכים להגיד שהם... אנחנו מרגישים. לא חייבים. את מה שאנחנו מרגישים. לא חייבים. אנחנו כבר הבנו... והמשפט, זה בסדר. את יכולה להגיד את זה אם את מרגישה שזה יותר המדויק לה, כמובן. אבל הכוונה כבר נאמרה, היא כבר הונחכה. דוברה. כן, דוברה. בואו נבדוק האם יש לנו מחשבה נוספת בשרירי כפות הידיים, לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון של החלום שלנו? כן. אז אני משתפת.
יופי, איפה איברי הגוף? הנה הם. אתם, אני מקווה שאתם כבר רואות. אנחנו בהיבט הראשון, באיבר השני. בסדר? האם אנחנו בצד ימני של הדף? כן. האם אנחנו בכל הגוף? או בפלג גוף עליון? אנחנו בפלג גוף עליון. 14 סעיפים עד 7? כן. עד 4? לא. עד 5? 6? לא. אז זה 5. המוח הגדול. בואו נראה, יש לנו פה, רגע אחד, 6 חלקים במוח הגדול, תמונות, המספרות, בואו נראה, עד 3, כן, עד 2, לא. אז זה תמונות מצחיות, בסדר? הטיפוף הוא בעין השלישית, אני בודקת אם זה שתיהן, האם הן שתי תמונות המצחיות, תמונה ימנית? כן. תמונה מצחית ימנית. ואני בודקת, חוברת התמר, האם אנחנו מתופפות כאן תדרים? כן, תדרים. בואו נראה איפה נמצא התדר שלנו. האם הוא נמצא בחלק הימני של הדף? כן, עד 10. כן, עד 5, כן, עד 3, לא, 4, סנצ'רי או 5, לא. כמעט חשבתי כמעט, אבל סנצ'רי. אוקיי. כן, תדר 4, סנצ'רי. בואו נראה מה הכי מדויק לכולנו פה. האם בחלק הימני, ההיבט הכי מדויק לסנצ'רי, עד 3, עד 2, עד 1, לא. 2, קושי להתעמת או קושי להציב גבולות? בואו נראה שוב, אני שואלת מה יותר מדויק, הקושי להתעמת או הקושי להציב גבולות. אוקיי? אז תדר 4 סנצ'רי, הקושי להציב גבולות. גבולות. אנחנו מתופפות בעין השלישית, ובואו נגיד ביחד, אני משאירה את התדר, תדר 4 סנצ'רי, הקושי להציב גבולות, לא בדקתי רגע, סליחה, אני עוצרת, האם הקושי להציב גבולות הוא שלנו? כן. אוקיי. אז שוב אנחנו מתופפות, תדר 4 סנצ'רי, הקושי להציב גבולות באונה מצחית ימנית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוויר, אני בודקת, האם יש לנו תדר נוסף? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון? לא. אז אנחנו עוברים להיבט השני, אני פשוט נשארת כבר עם, עם השיתוף מסך, ואנחנו בהיבט השני מחפשים את התדר הראשון, את האיבר הראשון. האם בצד הימני של הדף? כן. האם בכל הגוף, בכל הגוף או בפלג גוף עליון? רגע, יש צורך באיזון קטן. אוקיי. חלק ימני של הדף, כן. האם בכל הגוף? לא. פלג גוף עליון, כן. מעניין. עד 7, כן. עד 4, לא. האם זה 5? 5. המוח הגדול שוב, כן. מעניין מאוד. מה יושב לנו במוח הגדול? יכול להיות גם שזה אותו איבר בהיבט השני, זה גם יכול להיות. עד 4, עד 4, לא, 5 אונות קודקודיות, כן. האם שתי האונות הקודקודיות, אונה קודקודית ימין או שמאל? לא, ימין. אונה קודקודית ימנית או אונה קודקודית בימין?
אני הולכת אל חוברת התנ"ך, ואני בודקת האם אנחנו נתופף פה תדרים, מחשבות, מחשבות. בואו נראה איזו מחשבה יש לנו פה. הדף רביעי, כן, הדף שני, לא, האם זה דף שלישי, לא, דף רביעי, דף רביעי. אוקיי, דף רביעי, האם בטור א', לא, עד טור ב', עד 16, כן, עד 8, לא, עד 14, כן, עד 12, לא, 13 או 14. אנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה. זאת המחשבה, אנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה. ואני חוזרת אליכם, ואנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה. תראו איך זה מתחבר, בואו נבדוק מי ומה ולמה. האם זה כמו שזה, אנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה או לא? אז זה כמו שזה. כן, זאת החוויה שלנו, שוב, שאנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה. עכשיו, אני רוצה לשאול... כן, זה מאוד מדויק. שנייה רגע, אני רוצה לשאול... האם זאת החוויה שלנו שאנשים... האם, רגע, אני רגע חושבת איך לשאול את זה, איך לנסח את זה נכון. אנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה. לא כל כך ברור לך רגע לשאול את זה. האם זה אנשים מתנהגים כלפינו בצורה בלתי צפויה? האם זאת חוויה שלנו שאנשים מתנהגים כלפינו בצורה בלתי צפויה? האם יש עוד משהו? אוקיי, אז החוויה שלנו שאנשים מתנהגים אלינו בצורה, זה היה הדיוק. לא באופן כללי הם מתנהגים בצורה בלתי צפויה, אלא כלפינו, בהקשר שלנו הם מתנהגים בצורה בלתי צפויה. וזאת חתיכת חוויה דרך אגב. זו תחושה מאוד של קיפוח או של מיוחדות בכיוון הלא נכון, כן? שאנשים מתנהגים כלפינו בצורה בלתי צפויה. יש פה משהו עם משהו כלפינו. אז בואו נתופף. רק רגע, אם בדקת של מי זה? את לא בדקת אם זה אנחנו או אחר. שלנו. שלנו. אנשים מתנהגים כלפינו. אז בואו נתופף מתחת, סליחה, בעין שלישית. אנשים מתנהגים בצורה בלתי צפויה, בעונות... בעונה קודקודית בימין, אני וגופי בחוסן טבעי ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. וואו, זה שחרור רציני. לא יודעת אם אתם גם מרגישות ומרגישים איך לפעמים משהו משתחרר כמו איזה חתיכת אנרגיה שעוזבת את הגוף בצורה משמעותית. אני מרגישה שזה מאוד עוזר לי, כאילו עכשיו, כן, לקחת כאילו דף, לרשום לי, שלא יהיה לי דברים בלתי צפויים שנה הבאה, לרשום לי מה באמת אני רוצה, מה לרשום לי זה. ככה, אף פעם לא הייתי מגיעה לראש השנה עם רשימה, באמת מה אני רוצה בשנה החדשה. מעולה תרצה, אבל רגע, בואו נשאיר תרצה את השיתופים לאחר. בגלל זה אני מרגישה את החיבור לזה. מעולה. ממש תודה. זה כיף. האם יש לנו מחשבה נוספת בעונות? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השני של החלום שלנו? רגע, אני מרגישה משהו לא. רגע, אחד איזון קטן. האם יש... רגע, מחשבה נוספת, לא. האם יש איבר נוסף בהיבט השני של החלום? כן. אז אני משתפת, אוקיי? אני עכשיו קצת יותר כאילו מתקתקת, כדי שאנחנו נספיק באמת. אלא אם כן יש משהו חשוב מאוד להגיד, אנחנו באיבר השני. צד ימני של הדף, לא. פלג גוף אמצעי, כן.
אז אנחנו פה בעשרה סעיפים, עד חמש, כן, עד ארבע, כן, עד שלוש, לא, אז זה ארבע, האם זה ארבע לב, או שלוש מערכת הנשימה, לא, ארבע לב. לב. אז בואו נבדוק, עד עשר, עשרים סעיפים, עד עשר, עד חמש, משהו פה אני מרגישה. אוקיי, אנחנו בלב, כן. האם הסעיף שלנו הוא... תדף, רואים תדף. לא, רגע, שנייה, משהו כאן לא עובד. אין שיתוף, גרנו. אין שיתוף? אין שיתוף. בגלל זה משהו לא עובד. תודה רבה. עכשיו הבנתי מה מרגיש לי לא... תודה. אז שוב, אני בודקת האם אנחנו בחלק הימני, לא, בחלק השמאלי, פלא גוף אמצעי, כן, עד חמש, לא, עד שמונה, כן, אוקיי, עד שמונה, כן, האם זה שש בבטן, לא, שבע מערכת טיפול, או שמונה גב, אם זה שבע מערכת טיפול, לא, אז אנחנו בגב, אוקיי? אוקיי. עד שמונה, כן. עד ארבע, לא. עד שתיים, כן. אחד, שחמות. שחמות. שחמות, הטיפוף הוא מתחת לבית השכי. בואו נראה האם שתי השחמות, בשני הצדדים הכוונה, האם אנחנו מתוספות על השחמות בשני הצדדים, בצד ימיני, בצד ימין. סליחה, את בטוחה שעשית נכון? בוודאי. עד שמונה כן, ואחר כך לא. אמרת, היה ארבע לא, עד ארבע לא. ואתה כן, אני חושבת שכדאי שתחזרי, לדעתי את שגית. לא, לא. עד חמש. לא, לא, הכל בסדר. אני בודקת שוב, האם הסעיף שלנו הנכון הוא שחמות? כן. זה שתיים, זה שחמות. חוברת תמר. חוברת תמר, אנחנו בשכמה ימנית, נכון? בשכמה בימין. ואני בודקת האם אנחנו מתופפים תדרים, אז מחשבות. חברים, תסגרו רק בבקשה את המיקרופונים. תודה. דף, שיש לנו שמונה דפים, עד דף ארבע לא, עד דף שש כן, עד דף חמש לא, אז זה דף שש. האם אנחנו בטור א', כן, עד שש עשרה כן, עד שמונה כן, עד ארבע כן, עד שלוש, שלוש משתולל. אז זה ארבע או שלוש. ארבע. אין סיבה לקנה בו. רגע, ביותן סורחית לעשות פה איזה משהו אנרגטי. אין סיבה לקנה בו. אוקיי. אין סיבה לקנה בו. עכשיו בואו נראה אם זה כן או לא, ומי זה האין סיבה לקנה בו. אוקיי, אז האם כמו שזה אין סיבה לקנה בו או לא? כמו שזה אין סיבה לקנה בו, האם אנחנו אלו שאין סיבה לקנה בהם או אחרים, ותכף נפרק את זה, האם אנחנו אלו? לא. האם אחרים אין סיבה לקנה בהם? האם אנחנו חשים שלנו אין סיבה לקנה באחרים? לא. רגע, בואו נראה איך אנחנו מזוותים את זה, זה תכף מגיע, אין סיבה לקנה בו. אולי יש בנו חלק שאנחנו כן מקנאים באחרים, אבל אין סיבה, רגע. אולי המצב. כן, זה אחרים, האם זה המצב, זה לא המצב, זה אחרים, זה אנחנו באחרים. אנחנו מקנאים באחרים, אבל אין סיבה לקנא בהם, כן?
זאת אומרת, זה בעצם המשך ישיר, זה תמיד ככה, זה נדבך על נדבך. זה המשך ישיר, כן, של אני אוהב את מה שאנחנו מרגישים כלפי אחרים שהם אוהבים את מה שהם רואים במראה, כן? וגם לפעמים אנשים מתנהגים בצורה צפויה, ופה זה אין סיבה לקנא בו. זאת אומרת שאנחנו מרגישים אולי איזושהי קנאה, ואין סיבה לקנא בו. בסדר? אנחנו מתופפים השכמות ובכתפיים, בואו נסתכל רגע שוב. שכי, תחת בשכי. גדול, תודה תמר, תודה רבה. תודה. אז שכי, ואנחנו מתופפים, אין סיבה לקנא בו, בשכמה ימנית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אם יש מחשבה נוספת, לא. האם יש איבר נוסף בהיבט השני? לא. האם יש לנו זמן לעבור גם להיבט השלישי? הוא אומר שכן. לא להאמין, יש לנו עוד 7 דקות. טוב? תכינו. אז ככה, אנחנו שוב אני לא משתפת אתכם. מי? זה נפלא, והנה עכשיו שיתפת. אוקיי, אנחנו בוחרים את האיבר הראשון בבית השלישי. צד ימין לא, צד שמאל כן. האם אנחנו בפלג גוף אמצעי? כן. עד 5 לא. עד 8 כן. עד 7 לא. אז אנחנו שוב בגב. היה לנו גב, כן? היה לנו כבר את הגב. בואו נראה מה בגב. היה לנו את השכמות לפני רגע. עד 8, כן. עד 5, לא. עד 7, כן. עד 6, כן. האם זה 5, לא, 6, כן. עורקים בגב, כן. אז עורקים בגב, בסדר? כיפוף מתחת לכתפיים. ואנחנו נראה איזה תמר יש לנו. האם אנחנו נתופף פה תדרים? כן. בואו נראה איפה נמצא התדר. צד ימין? כן. עד 10? לא. עד 15? כן. עד 13? לא. האם זה 14? 14, Heather. Heather, בואו נראה את התדר הזה. אוקיי. זה גם מתחבר קצת לזה שאנחנו, אין סיבה שנקנה באחרים אפילו. בואו נראה אבל מה הכי מדויק, האם הצד הימני? לא. עד שמאלי. עד 2, כן. עד 1, לא. לא מבחינים באישיות המיוחדת שלו. בואו נראה מי אלו, האם זה אנחנו, מרגישים אנחנו אלו שלא מבחינים באישיות המיוחדת שלהם? האם אנחנו אלו שאחרים לא מבחינים באישיות המיוחדת שלהם? כן, היום זה דיוק לפרטי פרטים. כן? אז זה 2. אנחנו אלו שחשים שלא מבחינים באישיות המיוחדת שלנו. אז בואו נתופף, אנחנו מתחת לכתפיים, וזה עוד בעורקים גם בגב, כן? לא נרחיב על זה עכשיו, פשוט נתופף. מתחת לכתפיים, תדר 14, הדר, לא מבחינים באישיות המיוחדת שלי, בעורקים, בגב, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אני בודקת האם יש לנו תדר נוסף, לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השלישי של החלום, לא. אז אני רגע חוזרת אליכם. אז אנחנו בעצם סיימנו
לתופף על החלום, אנחנו עכשיו נתופף את המנטרה שלנו החיובית, נמצא את האיבר ונתופף את המנטרה. תיקחו ממש רגע, ממש רגע, ותרגישו עם מה שהוא קרה פה, משהו זז, משהו קרה, משהו התקרקע. אוקיי? בינתיים שאתם מרגישות, אני מוצאת את האיבר שלנו. איפה אנחנו מתפפות את המנטרה? האם בצד ימין, בצד שמאל, פלגוף אמצעי, פלגוף תחתון עד ארבע, כן, עד שתיים, לא, שלוש, לא, ארבע. מערכת עיכול. יש לנו רק בשניים. האם זה במאיגס פרפולת, מאיגס פרפולת. בסדר? אז אנחנו נתופף עכשיו, אני אשתף... לא ראינו שקף, קרן, זה היה מכוון? מה? לא ראינו את השקף, זה היה מכוון? כן, כן, אני כבר, זה רק בחרתי את האיבר, בסדר? הוא המעי גס פי הטבעת, והנקודה התיפוף היא כאן, בסדר? עכשיו אני משתפת במנטרה, זה לא היה מכוון, אבל זה יצא ככה. לא רציתי להפריע לכם להרגיש את מה שאתן מרגישות. אז זה יצא לטובה, אינטואיטיבית. וזאת המנטרה שאתן מכירות אותה. ואנחנו מתופפות ביחד על הנקודה הזאת. את המנטרה להגשמה, ואנחנו אומרות ביחד. יש סדר ואיזון. אני מגשימה את החלומות בשלוות נפש ובהירות, בתודעה תבונית, ספירלית. אני ערוץ של יצירה ובריאה, ממגנטת עוד ועוד בקלות. זה כבר קרה, תודה, במערכת העיכול, במעי גס, פי הטבעת. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אוקיי? חזרתי אליכן. ויש לנו ממש עוד רגע, אז אם מישהי רוצה, שלא שיתפה אולי, רוצה לשתף או להגיד משהו. תודה רונית. תודה רבה. אם מישהי עוד רוצה לשתף, ואני לא יודעת עדיין, תודה רבה חן, אני לא יודעת עדיין מה יקרה בשבוע הבא, יום ראשון הבא זה ערב ראש השנה. יכול להיות שגם אם יהיה מפגש, אז הוא יהיה סופר מוקדם, כלומר סוג של 9 כזה, אולי 10, זה סופר מוקדם אצלי. אני אהיה איתכם בקשר, אני אדבר על זה גם עם איריס, תיעץ איתה. וחוץ מזה, אם לא ניפגש, אז אני מאחלת לכם שנה טובה. בכל מקרה, אני מאחלת לכם שנה טובה של הגשמת חלומות, והגשמת עצמכם, ונביאה של הקול הפנימי. וזהו, תודה ורד. אם יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו, אנחנו ממש מסיימות. תודה רבה ושבת, ושנה טובה. תודה, לאה. תודה, תמר. תודה רבה, להתראות, שנה מבורכת. תודה, קרן, היה נשמע. תודה, אסתי. להתראות. סיגלית, שנה טובה, תרצה. היה מדהים. ממש שנה טובה, שנה טובה מבורכת. ביי, אהובה.